שניים איתנו עכשיו, אלוף משנה במילואים דוקטור ערן לרמן, סגן ראש מכון ירושלים, לשעבר סגן ראש המל"ל, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב גם לך, רון בן ישי, הפרשן הצבאי של וויינט. ערב טוב. רון, נתחיל איתך, עד כמה האיום הזה ששומעים אתמול חברי הקבינט הוא מוחשי? אני אענה לך במילים של מדינאי אוסטרי, שיעץ לקיסר פרנץ יוזף, שאמר, המצב חמור אבל לא רציני. וזה בדיוק תיאור נכון של המצב. כלומר, הנפיצות באזור עלתה. האיראנים מעודדים מהצלחות, ובעיקר מזה שבעלת הברית, זה שרצינו את הברית הגנה שלנו, ארצות הברית, לא מגיבה לשום דבר שהם עושים, והסעודים, כשהם באים אליה, לאמריקאים ומקשים עזרה, אז טראמפ אומר, אנחנו נעזור, אבל אתם תשלמו. אז המצב הזה מעודד מאוד את איראן, וחוצפתה גוברת, בדיוק כמו שראש הממשלה אמר. אבל אין דבר קונקרטי שכרגע אין איזה התראה, כמו שאנחנו רגילים בפיגועים, אין איזה התראה אסטרטגית וגם לא טקטית, שאוטוטו בא משהו שלא צפינו. מה שקורה כן, זה האיראנים העבירו כמות קטנה של טילי שיוט לסוריה, וזה לא היה בסוריה, וגם כתבאמים חמושים, שגם זה כמעט שלא היה בסוריה, היה כתבאם אחד שהם שלחו, ניסו לשלוח לעברנו ויורת, וכן כן. הלאה. כלומר, אנחנו רואים כוונות, אבל יש התפתחות אחת שחשוב לציין, שהיא באמת ראויה לזה. תראה, אנחנו מתעסקים, התעסקנו עד עכשיו לפחות עם כוח קודס של משמרות המהפכה בפיקוד קאסם סולימני. הוא ראש כנופיות. המיליציות השיעיות האלו לא מסוגלות להרבה. מי שעשה את הפיגוע בסעודיה היה הגנרל אמיר עלי חג'יזדה, שהוא מפקד חיל האוויר של משמרות המהפכה באיראן. כלומר, זאת פאזה אחרת, אתה אומר. זה שחקן אחר לגמרי. אוקיי. דוקטור לרמן, מה בכל זאת יכול לדחוק את איראן לפעולה כזאת נגד ישראל? אבל באמת צריך להבחין, הדיון בקבינט היה איום ארוך הטווח של טילי שיוט איראני. הרי מדובר בפרויקט שצריך לדון עליו, להחליט עליו ולהקצות לו משאבים. דרך אגב, לשנים ארוכות קדימה, וזה נושא שכבר נדון קודם. בטח. אני שם הצידה כרגע. העסק הזה של טילי שיוט ידוע מ-2014. נכון, אם כי צריך לראות באפקטיביות של התקיפה נגד מתקני ארמקו, ברמת הדיוק שלה וכן הלאה, מה שנקרא אות הזהרה לגבי יעילות של היכולות האיראניות. אז הדיון הזה הוא לגבי הפרמטרים ארוכי הטווח. יחד עם זה, אכן התעוזה האיראנית עולה, אבל צריך להגיד שהיא עולה גם מפני שהמצוקה האיראנית עולה. הם לא היו לוקחים את הסיכונים שהם לוקחים, אילולי לאמריקאים הייתה, ואני משתמש עכשיו בדימוי פיזי, לאמריקאים כרגע יש שתי ידיים מהודקות עם האגודלים על קנה הנשימה האיראני. אפילו הסינים, ששמענו כל מיני שמועות, היום ראיתי שאחת מהחברות הסיניות משכה החוצה, מפרויקט של 5 מיליארד באיראן. האירופאים פסקו את פסוקם לגבי התקיפה בארמקו, זאת אומרת, הם כרגע נכנסים לפחות בטקט אחד יותר קרוב לעמדה האמריקאית. נושא הסנקציות מאיים לפרק את החברה האיראנית ואת המשטר האיראני. זה לא המצב שהיה לפני מאי, כי לפני מאי עדיין ולכן הם מסוכנים יותר. לכן הם נעשו יותר מסוכנים בטווח המיידי. האסטרטגיה הקודמת שלהם, שנקראה אורך נשימה אסטרטגי, הם ניסו לצלול מתחת למים ולחכות עד שטראמפ, סבלנות אסטרטגית, עד שטראמפ ייעלם מהבמה, כבר לא עובדת. הם כנראה ישבו, עשו את חשבונותיהם, והגיעו למסקנה, והם יודעים לעשות חשבון, שהם כנראה לא ישרדו אפילו על ינואר 21, שלא לדבר על ינואר 25. רון, אני רוצה לחזור איתך לאיום הזה של טילי השיוט. אתה אומר משהו שידוע, שכבר דובר בעבר. אפשר לנסות, קודם כל, להעריך עד כמה מערכת ההגנה האווירית של ישראל הקיימת יודעת להתמודד עם האיום הזה, עם הסוג הזה של הטילים ששוגרו לסעודיה ב-14 בספטמבר? תראה, בגדול, בעיקרון, המערכת יודעת. מערכת, אני לא רוצה לעשות פה עבירת צנזורה, אבל חלק מהמערכת הרב-שכבתית אמור לדעת להתמודד
עם טילי שיוט. היכולת הזאת עדיין לא מושלמת. עכשיו, מה שנתניהו הביא לקבינט זה לא רק טילי השיוט. טילי השיוט זה היה המחולל פאניקה שנועד להביא את הקבינט. מה שמדובר עליו זה כסף. מדינת ישראל רוצה לשדרג את מערכת יירוט הטילים שלה, או ההגנה האווירית שלה, למדרגה חדשה לגמרי. וזה יעלה מיליארדים. במקביל, מדינת ישראל רוצה גם לשדרג את היכולות ההתקפיות שלה, כדי שחיל האוויר, לא כל הביצים יהיו בסל של חיל האוויר. כלומר, יהיה צבא יותר קטלני, אמר הרמטכ"ל כוכבי עם כניסתו לתפקיד. כך שאנחנו מדברים על טילי טילים, גם הגנתיים וגם התקפיים. ונתניהו כבר אמר את זה מזמן, שהוא רוצה כסף. עכשיו הוא רוצה את זה מיד. הוא פשוט מנצל פה איזה קוניוקטורה, כן. לא רק לצרכים אלקטורליים, לא רק לצרכי הטלת אימים על, על כחול לבן שילכו לממשלת אחדות, אלא גם כדי לקבל כסף. דוקטור לרמן, אז אלה דברים, אני רוצה לשאול אותך, כמי שישב במועצה לביטחון לאומי בעבר, היית כאמור סגן ראש המל"ל, אלה דברים שבאמת אפשר להשיג באיזשהו פרק זמן קצר את השינויים האלה שנתניהו מבקש לעשות? כן. צריך להתחיל מתישהו, את ההחלטות האלה צריך לקבל. במתווה הארוך והמפורט שהמכון שלנו, מכון ירושלים לאסטרטגיה לביטחון, כתב לאחרונה עבור הממשלה הנכנסת, שעוד לא נכנסה, אמרנו דברים די מפורשים, מצפון תיפתח הרע, המערכה מול איראן מסתעפת והולכת. הזרועות של איראן, גם ברצועת עזה, כי אנחנו מדברים על ג'יהאד איסלאמי פלסטיני, למעשה כזרוע נשלטת של איראן, וחמאס כמאססים לגעת בהם מחשש שהם יאבדו את הפטרון. ויש לנו כמובן את, את המצב עם חיזבאללה והיכולות מרחיקות הלכת שלהם, וכן כל זה מחייב את מדינת ישראל בכל הרמות, כולל צבא היבשה, להיות ערוכה ומוכנה לדברים שלא הייתה ערוכה ומוכנה עליהם בעבר הלא רחוק.